נשיא סוריה, בשאר אסד, נשא נאום בפני הפרלמנט בו אמר כי ארצו מוכנה לפיוס לאומי שיפתור את המשבר. עם זאת, סירב אסד לקבל תיווך חיצוני, כמו תוכניתו של שליח האום קופי ענן וביקורם של פקחי האום בסוריה. אסד, שתקף את המדינות הערביות השותפות למאבק נגדו, אמר כי העם הסורי חכם מכדי לאמץ רעיונות ומסרים שמקורם במדינות שטרם נכנסו לעידן התרבותי. כמו כן, דחה הנשיא הסורי כל קשר בין שלטונו לבין הטבח בחולה שבוצע לפני כשבוע. לדבריו מדובר בטרוריסטים ואמר כי אפילו חיות פרא לא נוהגות כך. מי שלא חש כאב וזעם לנוכח התמונות אינו בן אנוש, אמר הנשיא בן אומו.